קוראים נפלא. תרגול קריאה. מילים וצלילים למתחילים. כתבה ריקי זקן. א', קוראים בכל הצלילים. לקרוא א', כולם יכולים. מתחילים. א', אני אדם. אני או אתה. אנחנו אוהבים את העולם. ב', קוראים בכל הצלילים. לקרוא ב', כולם יכולים. מתחילים. בן בנה בית בובות. בית חביב וטוב. בית בינוני. נבקר בו. גם אתה ואני. גימל, קוראים בכל הצלילים. לקרוא גימל, כולם יכולים. מתחילים. גל פגש את גיא בגינה. לגיא גביע גלידה גדול. לגל שלגון עגול. אכלו וזה הכל. דלד, קוראים בכל הצלילים. לקרוא דלד, כולם יכולים. מתחילים. דבורה מדלגת בין דלת לדובדבן. שבה לכוורת דבש דביק היא מייצרת. קוראים בכל הצלילים. לקרוא כולם יכולים. מתחילים. הוא חבר, היא חברה. הנה הם הולכים יד ביד. דד. וו, קוראים בכל הצלילים. לקרוא וו, כולם יכולים. מתחילים. וו, וילון פותח. והיום בחוץ שמח. ורד בגינה צומח. ריחו הטוב שלח. זין, קוראים בכל הצלילים. לקרוא זין, כולם יכולים. מתחילים. זה זבוב, זמר, זו זברה יפה. הזבוב זימר, הזברה זייפה. חטא, קוראים בכל הצלילים. לקרוא חטא, כולם יכולים. מתחילים. חתול חמוד חלם חלום שימצא חלב חם היום. תת, קוראים בכל הצלילים. לקרוא תת, כולם יכולים. מתחילים. טווס טייל בטבע. לפתע טפטפה טיפה על פרח. טווס לבית טס. מטיפות הגשם נס.
יוד קוראים בכל הצלילים. לקרוא יוד, כולם יכולים. מתחילים. ין, ילד יפה. ינה, ילדה יפה. ין וינה, ידידים. יחד, משחקים. כף, קוראים בכל הצלילים. לקרוא כף, כולם יכולים. מתחילים. כלב עם כובע. טיפס לגובה. כעת הכובע. ליד כוכב. והכלב לביתו שב. למד קוראים בכל הצלילים. לקרוא למד, כולם יכולים. מתחילים. לא יש חתולה. לא יש חתול. לפעמים יחד יוצאים לטיול. מם קוראים בכל הצלילים. לקרוא מם, כולם יכולים. מתחילים. מירה, מורה למולדת. מסמנת על מפה את ארץ ישראל. נון קוראים בכל הצלילים. לקרוא נון, כולם יכולים. מתחילים. נילי ונתן נסעו לנתניה. נעלו נעליים נוחות וירדו לים לשחות. סמך קוראים בכל הצלילים. לקרוא סמך, כולם יכולים. מתחילים. סנאי סיפר סוד לסוס. סוד כמוס. סוד סגור. לא יגלה סמור. עין קוראים בכל הצלילים. לקרוא עין, כולם יכולים. מתחילים. עלים עולים ונעלמים. עלי שלכת ברוח, עפים, עוצרים וממשיכים. פה קוראים בכל הצלילים. לקרוא פה, כולם יכולים. מתחילים. פרה ופרפר נפגשו בפסגת הר. הפרה גואה, הפרפר שר. והיום מאושר. צדי קוראים בכל הצלילים. לקרוא צדי, כולם יכולים. מתחילים. צב וציפור צנחו בצפון. הציפור מצייצת, הצב שר. והיום מאושר. קוף קוראים בכל הצלילים. לקרוא קוף, כולם יכולים. מתחילים. קוף וקיפוד קטן קפצו בגן. הקוף קופצני והקיפוד קוצני.
רש קוראים בכל הצלילים. לקרוא רש, כולם יכולים. מתחילים. רקדן רוקד. ריקוד שמח. ובורח. שין קוראים בכל הצלילים. לקרוא שין, כולם יכולים. מתחילים. שרקן שורק. שריקה ארוכה. ודקה. תו קוראים בכל הצלילים. לקרוא תו, כולם יכולים. מתחילים. תולעת טרה. תות ותנה. התעייפה ונרדמה.